יש כאן פיצוץ בצינור, ויניב שנסע פה בדרך כמו שהווייז אמר לו, נכנס לבוץ, התחפר, התיישב בבוץ. אני אלך עכשיו עם כננת להוציא אותו. יניב, אני צריך שאתה תחתום לי על טופס אלקטרוני, הבוס שלך אישר לי, אייל אישר לי בטלפון. הצליחה המשיכה קדימה, שופל שעבר פה באזור מוכן לעזור ונראה אם הוא יצליח. בנות, בואו כולם לעמוד פה לידי, אל תעמדו מול הרצועה. בנות, רוצות להגיד לנו משהו? תודה רבה, יניבי! אוקיי. עכשיו אנחנו יכולות ללכת לחושה וואמה. תודה.